מורים יקרים, התבקשתם ללמד תכנות מבלי לדעת בעצמכם לכתוב קוד? או שאתם מורים שנדרשים ללמד תחומים כמו מדעי המחשב, רובוטיקה, יישומי מחשב וחשיבה מחשובית? אתם מורים ותיקים ורוצים להתחדש במערכי לימוד מעמיקים ומלאים? או שאתם מחפשים חומרי תרגול עשירים עבור התלמידים שלכם? מחפשים אתר תוכן שיעשה לכם סדר בהוראה עם תכני לימוד מדורגים? או כזה שיקל עליכם בעומס הרב בהכנות לשיעורים ויסייע לכם ולתלמידים להצליח בלמידה? באתר U-in-Game תמצאו מענה לצרכים שלכם. חומרי הוראה ולמידה מוכנים, מלאים, אונליין, באישור משרד החינוך, הכוללים סילבוסים, מצגות לשיעור, מערכי שיעור, סרטונים, חוברות דיגיטליות ללמידה עצמית לתלמידים, תרגילים עם פתרונות מלאים, משימות אסינכרוניות ורעיונות לפרויקטי סיום. הזמינו מנוי ותהנו מהקלה בעומס ומחוויית הוראה אחרת.